לפני שנה שטסתי לאירופה, נחתתי בשדה תעופה. הדבר הראשון שעשיתי היה להוציא את הטלפון ולהזמין אובר. כמה דקות לאחר מכן הגיעה מונית האובר שלי, נכנסתי למונית, ומה גיליתי? גיליתי דבר אחד מאוד בסיסי. אובר עולה יותר כסף ממונית. אז אמרתי לעצמי דבר ראשון, אובר חברה ענקית, חברה גם שמולפקת לציבור, בואו נבדוק על המניה של אובר, בואו נבדוק האם המניה טובה. אם החברה לוקחת כל כך הרבה כסף על הנסיעה, כנראה שהחברה מרוויחה הרבה כסף. נכנסתי וגיליתי דבר מאוד מעניין, אובר היא חברה מפסידה. איך יכול להיות שחברה מפסידה, שגובה כל כך הרבה כסף על נסיעה, שבכל העולם מתפעלים את המוניות שלה, שאין ספור נהגים שעובדים בשבילה, איך יכול להיות שהיא מפסידה? ראיתי שאובר מוכרת במיליארדי דולרים במהלך השנה, אבל משום מה היא מסיימת את השנה בהפסד. ישבתי וחקרתי יותר לעומק וגיליתי פרט אחד מאוד מעניין. רוב ההוצאות שיש לאובר זה על העובדים שלה. אז אם אנחנו יש לנו חברה מפסידה שמוציאה הרבה מאוד כסף על עובדים, אני אצפה לראות שהמניה בצניחה, אני רוצה לראות שהחברה רק צונחת. אבל גיליתי עוד דבר מעניין. גיליתי שמשקיעים שמים יותר ויותר ויותר כסף באובר עם הזמן. אז מה הסיבה שמשקיעים שמים כסף בחברה שהיא מפסידה? את זה נגלה בהמשך הסרטון. דבר ראשון, לכל מי שלא עשה, קודם כל תעשו לנו לייק, תגיבו לנו ותעשו לנו עוקב. אנחנו מבינים שאובר חברה מפסידה, אנחנו יודעים את זה על החברה, אנחנו מבינים שאין שום סיבה בעולם שאנשים ישקיעו בה. ככה לפחות חשבנו. בחברות ציבוריות ובחברות פרטיות, המשקיעים רוצים לראות עתיד לחברה. ברגע שהם רואים שיש עתיד מסוים לחברה, הם ישקיעו בה. כי משקיעים לא משקיעים על מה שיש היום, הם משקיעים על מה שיכול להיות בעתיד. באובר יש לה פרט אחד מאוד מעניין. אובר בונה על זה שבעתיד יהיו רכבים אוטונומיים. וברגע שיהיו רכבים אוטונומיים יוכלו לפטר את כל העובדים, להשתמש אך ורק ברכבים שנוסעים לבד. והרכבים הללו ידרשו תחזוקה, אבל לא ידרשו עובדים, שזה רוב ההוצאות של אובר. וזה אומר שאם אובר תחליף את כל מערך הנהגים שלה בעולם לרכבים אוטונומיים, אובר תהפוך לחברה רווחית ורווחית מאוד. כי במצב כזה גם החברה תוכל להמשיך להתפתח ולהיכנס אפילו לעוד ועוד ועוד מדינות. זאת אומרת שאנחנו מבינים שמשקיעים, ברגע שמקבלים החלטה, הם רוצים להשקיע על טווח הרחוק, הם לא פה בשביל להשקיע על טווח הקצר. רוב המשקיעים מסתכלים 5, 10, 20 שנה קדימה, כי זה הכסף הגדול.